אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אני לצערי חושב שיש כאן מאבק מסוג אחר, הוא לא כלכלי. אני אתן לך מיני סקופ, את הכסף אנחנו מקבלים, זאת אומרת, התקציב הוא לא הבעיה. אפילו, אני אגיד יותר מזה, הציעו לנו את הכסף, רק שלא נהפוך לאוניברסיטה. למה? אז תסביר לי למה. אני, להערכתי, התהליך הוא פשוט נובע מכך שיש איזשהו פחד מתחרות. אבל כבר יש לכם סטודנטים, יש 13,000 סטודנטים באריאל? נכון, יש 13,000 סטודנטים, אבל התחרות היא כאן במה שנקרא מחקר. אז המחקר... יוקרה. יוקרה, בהחלט יוקרה. יוקרה אקדמית. יוקרה מדעית.